קוראים לי בתיה ברקת ג'רבי, אני כרגע בשירות בחספין, בגן ילדים, חוות סוסים ופינת חי פה ביונתן. כשהגעתי לכפר, הבגרות בכלל לא הייתה ב... ואז באיזשהו שלב אמרתי, טוב נו, אני פה כבר, בוא נעשה. אז כאילו, אני אומרת, אם בהתחלה אמרתי שבגרות זה בכלל לא חלק מהמטרות שלי בחיים, ועברתי את הבגרות, אני אומרת, כאילו, די, זהו, השמיים הם הגבול. באמת, אני יכולה להגיד שפה בכפר למדתי שקשה זה לא בלתי אפשרי. קשה לי, וזה בסדר שקשה לי, וזה בסדר לבוא ולבקש עזרה, וזה בסדר גם לא לקבל עזרה, כי אז אתה צריך לדעת שאתה עוזר לעצמך עכשיו. זה הביא אותי לתוצאות מדהימות, אני חושבת. אני לפחות למדתי לאט לאט איך לשבת וללמוד למבחנים לבד, ולמדתי את זה גם מהשירות שלי בכפר, מהעבודה שלי עם סוסים. אם אתה לא תחשוב במוח, בראש, ממש תחשוב על זה, אני רוצה להגיע לנקודה בי, אתה לא תגיע לשם. פה אמרו לי, קודם כל תעשי הכי טוב שאת יכולה. הכי טוב שאת יכולה להגיע מול עצמך. וזה משהו שעבדו עליו כל יום בכפר. בכפר באמת קיבלתי גם את העניין הזה של רק אני אגיד לעצמי מה אני יכולה או לא יכולה לעשות. כיבדו את המקום שלי, כיבדו את מי שאני, והייתי בן אדם מאוד מוזר, כן? אני מאוד מוזרה באופן כללי, וכיבדו את זה, כיבדו את המוזרות הזאת, וקיבלו אותה. הייתה הרבה אהבה. זה מה שהכפר נותן בעצם.